ההצגה במה במקום איתה בהפקת עמותת כנפיים נותנת ביטוי אמנותי ליוצרים בעלי פגיעה נפשית. הם שרים, מנגנים ומשחקים את היצירות אותם כתבו. לאחרונה הכניס צהל את ההצגה לסל התרבות שלו, ואמש ראו אותה לראשונה חיילים במסגרת פעילות תרבותית של הצבא. כתבתם של רועי לוינגר ורון קלף. אלוהים יודע שניסיתי, גם הפצעים יגלידו. במפקדת קצין החינוך הראשי החליטו שההצגה במה במקום איתה בהשתתפות שחקנים וזמרים פגועי נפש צריכה להיכנס לסל התרבות הצהלי. אמש באו חיילים לראות אותה לראשונה. עבור יוסי עוד, מנכ"ל עמותת כנפיים המארגנת את הערב, החיבור לחיילי צהל הוא טבעי. אנחנו מרחיבים את הפרויקט שבו אנשים נחשפים ורואים את הצד הבריא ואת הצד המשותף לכולנו, ואני מניח שגם חיילי צהל יראו שהמילה נפגעי נפש זה לא כל כך נורא, יש לזה גם צדדים שהם בהחלט מחברים ומתחברים לכולנו, וזו מטרת הערב. פגועי נפש הם אנשים הסובלים מבעיות נפשיות, מסכיזופרניה ועד דיכאון ודיכאון קליני. אז נכון, לא כל עצבות קלה היא דיכאון, אבל השחקן עדי פזי חושב שהצגה במה במקום איתה מול חיילי צהל יכולה רק לעזור. אני בתור אחד שעשה 3 שנים צבא ועשה מילואים, יודע שמשברים יכולים לקרות גם בצבא וגם במילואים. ובן אדם שעובר משבר לפעמים מבולבל, לא יודע מה לעשות, ברגע שהוא רואה אנשים אחרים שחווים את המשברים האלה, חווים דברים דומים, יכול מאוד להזדהות איתם ולקחת אנרגיה, לקחת מחשבות מאחרים ולפתור לעצמו בעיות ברגע שהוא רואה הצגה כזאת. בתום ההצגה, החיילים, שבמקרה הזה הם גם הקהל, מסכימים. טוב להוסיף לסל התרבות הצגות כמו במה במקום איתה. חשוב שחיילים ייחשפו לסוגים כאלה של הצגות ושל תכנים, ובכלל של תרבות, וחשוב שזה יקרה. זה היה מפתיע, זה לא היה משהו שציפינו לו, היה מאוד מעניין לראות משהו אחר קצת, ולא... לא את הסטנדרט. בעקבות ההצלחה של במה במקום איתה מול חיילי צהל, אולי יצטרפו לפגועי נפש קבוצות ואנשים נוספים הנחשבים קצת שונים בחברה, אבל יכולים להשתמש בבמה כדי להשמיע את קולם.